אני כבר לא חולם כל לילה את החלומות ההם, אבל הם לפעמים חוזרים ואני מתעורר ואומר לעצמי, הופ, הנה הייתי שם שוב. צילום מצלמת הכוונת בהפלה הראשונה שבה הפלתי מטוס אויב. רגע הפגיעה למעלה, צילום יורד, מטוס מתחיל להידלק ובסוף הוא מתלקח כולו. מלמטה דמשק. משם באתי. מגובה עד 75,000 רגל, 25 קילומטר מעל כדור הארץ. ומטה עד גובה של מטרים בודדים. מעל המים או מעל לחולות. כל זה נגמר לפני בערך 40 שנה. חלומות ודמיונות זה דבר ערפילי. כשאתה מנסה ללכת למחוזות הזיכרון, הדמיון והחלום, אתה ממש לא יכול לדייק, אתה לא זוכר במדויק. אתה משחזר את הזיכרונות שלך, והם מעופלים, צבעוניים מאוד. למעשה צריך לדכא את הצבע. לזה אני קורא תמונה ערפילית. פתאום מצאתי את הספרי טיסות. הם נשארו. ופתאום התחלתי להיזכר, ואז התחלתי לנסות להפוך את הדברים הקפואים האלה, המרובעים האלה, לאותם עננים זורמים, כי ככה זה היה באמת. הייתי שם. ואחרי זה אני מנסה לרדוף. ב-10 ליוני 1967, מלחמת ששת הימים, סיני. שיירות שאתה רואה זה צילומים, צילומי כוונת. המטוס מצלם כשהוא יורה. על שיירה מצרית אתה יכול לראות כלים בוערים. הרושם המרכזי שזכור לי ובחלומותיי, זה השמש של יוני במדבר. בין הכלים הבוערים האלה, ענני העשן, רצו אנשים. אין לי ספק שרבים מאוד מהם מתו בחולות. השמש נראתה לי מפלצתית. היה ברור לי מה מרגישים אנשים למטה. רוח הדברים הייתה חמה, לחוצה, מאיימת, כמו שפשוף על האור, בלתי פוסק, עד גבול האי-נוחות. רגע של שמש אכזרית. אפש. ככה היינו כותבים בקיצור על לוח המשימות את שמו של טייס חבר שלי, טייס גאון. אפש זה גם אפש, אפאצ'י. אתה יכול לראות בתמונה את האפש הבודד נגד 10 אויבים. הוא הפיל 4 מהם וחזר בלי שריטה. אף אחד בחיל האוויר לא עשה דבר כזה. הציור שאני מצייר הוא סיפור. רעות לוחמים. רעות לוחמים שהיא כמו פרח מעל המציאות שלפעמים לא נקייה ולא חברית. עד כמה היא לא מציאותית בעולם המציאותי, עד כמה היא שבירה ומתפרקת. זבל, זה מקור החיים. מה יצמח? המטוסים יעברו, והגבעה הזאת צריכה לשגשג. ילך, לא ילך. מאוד אכפת לי מה שמתרחש במדינה ומה עתידה, וכמו כל אחד אני לא יכול להתנבא מה זה יהיה. והמדינה שלנו היא מאוד מאוד בעייתית, בעיקר בגלל הפילוגים הפנימיים שבתוכה. אני לא אוותר על דעותיי בשביל רעות לוחמים, ולכן הרעות היא כל כך שבירה וכל כך מתנדפת. התמונה הזאת מתארת כ2-3 דקות שהיו מהקשות שהיו לי. מצאתי את עצמי לבד בסוריה, מתמודד במצב חיסרון עם מטוס מיג-21, והוא היה ליד הבית, ואני הייתי רחוק מהבית בלי דלק ולבד. או לנצח או להישאר שם. כל הקלפים היו שלו. אז
זה היה במורד הר הדרוזים, מורדו המזרחי, הרחוק של הר הדרוזים. עם השמש שוקעת מאחרי פסגת ההר, ואנחנו שם באפלולית מנסים לרצוח אחד את השני. והוא נשבר ראשון. זה היה מאבק פסיכולוגי. והמיג איבד את הסבלנות, אולי נבהל, והוא נכנס באדמה. אנחנו הגענו לרמת דוד על מנוע אחד, על הטיפות האחרונות של הדלק. בקר אוויר הפלפל, הטבסקו, זה העובדה שאתה יכול להיהרג כל רגע. אבל, וזה אין ביצירה, אם היצירה לא יוצאת טוב, אתה מוחק אותה, מתחיל מהתחלה. אבל יש בה את האי-ודאות.